קורל, תני לה בבקשה. תני לה שנייה. קורל, תני לה שנייה. אוקיי, ספיר, אל תחייבי לה, תשירי. נו. קורל. נו, את עכשיו ספיר. קורל, אני מבקשת ממך שנייה. נו, ספיר. אני לא שומעת. אוקיי, שירי משהו אחר, מה נשתנה? אבל את לא, ספיר, את לא שרה. אז תשירי, נו. לא, מה נשתנה אני רוצה? קורל. נו, תשיר. אוקיי, אני מפסיקה להקליט כי את לא שרה, ספיר. נו. אני לא מבין למה היא לא רוצה ללמוד מהר. ספיר, תמשיכי. תשאל את השאלות, עופר. ספיר, תגידי לי עוד פעם. ספיר, תגידי לי את המכות עוד הפעם. דם. הרבה, חושך. מל. מכת. נכון. נו, תשירי, משה בתיבה. זהו, סיימנו?